עכשיו אנחנו לומדות איך בודקים שוני באור של הרגליים, שזה נצטרך מיטה. ואנחנו נספיק. וגם אנחנו לומדות איך לבדוק האם מדרסים בסדר אחרי שכבר עשו מדרסים. אוקיי? טוב. אז בואו נעשה ככה. אני אזיז את המיטה. כדי להוציא את הנעליים, לא? אני אזיז את המיטה לאמצע. אפשר בהזדמנות הזאת, כן, לבקש להתחיל בזמן ולא ברבע לאחת עשרה? זאת אומרת, זה לא כלא ייבח בעבר. אני יכולה לבקש, אני מקווה שזה יתגשם. מישהו משחרר אותי ממהרת ויש תחושה שאנחנו מפסידים. אוקיי, יופי. עכשיו, רגע. היא לא ממהרת, היא רוצה לסיים בזמן, אבל להתחיל עכשיו. הלו? כן, כן. עכשיו ככה. בואי תעמדי, לעמוד שם פה, על המיטה עם אגף לכולם. כולם רואים? תגידי את זה? בעיה, לא כל אחד יכול לעמוד פה. אוקיי, טוב. עכשיו תצמידי בבקשה רגליים. זה לא נורא שמיטה רכה, כי אנחנו כבר הבנו שזה לא בעיה של המבנה של כף הרגל. עכשיו אנחנו בודקות. הנקודות האלו, מתחת לברך השקע, אנחנו מיד רואים שהם לא מגבילים. זה סימן שהעצם הזאת יותר קצרה מהעצם הזאת. עכשיו, למה חשוב לבדוק דווקא ככה, כי יכול להיות ששוני באורך, ששוני של הרצפה, אם היא עושה את זה שאתם כולכם תראו, אוקיי? אז למה בודקים דווקא על הנקודות האלו בהתחלה? כי יכול להיות ששוני באורך של הרגליים בא בגלל פריקה של עצם הזנב, וכתוצאה מזה התעקמות של האגן, או כל טראומה אחרת של הגב התחתון והאגן, ואז זה לא בעיה של הרגליים בכלל, לא צריך מדרסים. אז זה בעיה של האגן, צריך לטפל בגף התחתון, אוקיי? אז לכן בודקים ככה, אם רואים שפה זה לא באותו גובה, יש עוד אפשרות איך בודקים, אם רואים שפה זה לא באותו גובה, בטוח צריך מדרסים. אפשר במקום מדרסים להציע לבן אדם, כל פעם שהוא קונה זוג נעליים חדשות, ללכת לסלון, להוסיף כמה זה פה. בערך 7 מילימטר. ברגל אחד. כן. להוסיף בערך 7 מילימטר לעקב ברגל אחד, ואז לא צריך מדרסים, הכל בסדר, הגוף מתאזן. שמאל קצרה, היא תמיד עושה בעיות. נכון, שמאל יותר קצרה. עכשיו, אופציה שנייה, איך בודקים, אם אנחנו אחרי שבדקנו שזה... בעצם מתקנת דרך כפות הרגליים את מה שהמקור הוא לא כף רגל. לא, המקור פה הוא כף, המקור פה זה לא כף רגל, המקור פה זה אורך של העצם הזאת. אוקיי. יש בעיות שהן נובעות מהאגן, כתוצאה מטראומה, תאונה, האגן מתעוות, ואז זה לא בעיה של הרגליים, לא צריך מדרסים, אז צריך לאזן את האגן. אז אם אנחנו רואים תמונה כזאת, בטוח ובטוח שצריך מדרסים. עוד אופציה איך בודקים, תשכיבי בבקשה על המיטה. עם הרגליים לשם, לבנות. כן, זה כפות הדברים אותם. זאת קצת לבקשה. אופציה, אופציה. יופי, מצוין. טוב, כבר טוב. אני כבר לא עצבאים, אני רק נשכבת צוצמת עיניים, הכל בסדר. תמשיכי, תמשיכי, לא שמתם לב שהיא פתאום השתתקה. טוב, תצמידי רגליים. שמאל הייתה אדם קצרה? כן. עכשיו ככה, מבקשים מבן אדם לשכב בצורה רפויה, עוד טיפה, תעשו זה אחורה טיפה, טיפה סנטימטר. מבקשים בן אדם לשכב בצורה רפויה לחלוטין, להצמיד רגליים, תביא לי ידיים, ועכשיו אני עוזרת לך, תתרוממי. תשבי. אופה. עכשיו אנחנו בודקים... לא, תרפי את הטוס. את הזזת את הטוס. כן, תודה. תשכבי, אל תסדרי את הטוס. לא, אלה לא. עוד פעם. נכון. זה בדיוק הקטע.
שבי. או. עכשיו אנחנו רואים מצוין. מצמידים רגליים ורואים. מה? הם רואים איזה הבדל פה. בנוע שפיקה. כן. זה אוקיי? הנה, הנה. אנחנו מיד רואים גם פה וגם פה את השעון לא עורם את הרגליים. הנה, זה עצם שהן לא מגיעות לאותו מקום. למה זה נראה אותו דבר? לא, אבל את רואה, זה לא בדיוק. אני מלשבת שם, ראיתי שזה כאילו הדקויות של... זאת יותר רחוקה מ-7 מילימטר. שאני תפוקה. זאת יותר 7 מילימטר. אני לא מרגישה את זה על עצמי בעמידה. נכון. לא מגיע. אבל אם אתם עומדים מפה... זאת כאילו יותר ארוכה? לא, זאת יותר ארוכה. זאת שמאל יותר קצרה. נכון? אבל תמיד יש צד שהוא... שמאל, הייתה יותר קצרה. תמיד יש צד שהוא יותר קצרה, יותר ארוך. אין לי זום, אבל שאלה כמה. שאלה כמה. ראית את הברכיים שהם חצי יותר גבוה. אם זה כזה... שני מילימטר. רגע, נכון. אם זה 7 מילימטר, זה כבר בעיה. אני לא יכולה לבוא. כן. יכול להיות שזה בגלל הכלת? אז זהו, זה מה שאנחנו עוד דקנו. נראה לי כאילו הפיקה הזאת היא מתחת לפיקה הזאת. אם יש שן, זהו, זה מוזר. את אומרת שזאת יותר קצרה מזאת. יש כאילו עוד פעם. והפיקה הזאת... כן, כן. את מתיישבת מיד לסדר את הרגליים. תביא לי ידיים. תחזיקי אותי. תשמי. לא לסדר, עכשיו אני רואה את דברה. אה, רואים את זה מפה. רואים את זה יותר דווקא מישיבה. למה זאת יותר ארוכה? זאת יותר ארוכה. כן, כן. לא, זאת יותר קצרה. לא, אבל היא נראה לי על הברכיים שלה. היא על הברכיים. לא, זה בסדר. היא נראה יותר ארוכה. הימין שלך הייתה יותר ארוכה. זה אומר, נורא עולה. הימין הייתה יותר ארוכה. אני חושבת שמאחור היא שמאל יותר קצרה. אני על הרצפה, ואז הבדיקה תהיה יותר טובה, כי זה רך. זה עדיין יכול להוות. עדיין הימין יותר גבוה. זאת אומרת שהסמאל היא קצרה. הרגל הזאת... לא, בסדר, היא יותר ארוכה. העצם הזאת... יותר ארוכה. שקט. יותר קצרה. תראו איפה הנקודה הזאת ואיפה הנקודה הזאת. הרגל הזאת היא יותר קצרה מהרגל הזאת, לפי עצמות. עכשיו, אבל יש לה עקמת בגף. אז יכול להיות מאוד שכשהיא מתיישבת, העקמת בגב גורמת לאגן גם לשבת עקום. ואז זה מעוות את כל הקונסטרוקציה. כי פה, מסתובבים הפנים, גם בברכיים. זהו, גם בברכיים, אנחנו רואות שהברך הזאת הרבה יותר גבוהה מהברך הזאת. איך לשמתם לב עד היום? אני אמרתי, הזאת ארוכה יותר? אמרתי פעמיים. אם זה יותר גבוה, זה אומר שזה יותר קצר, לא? זה אומר שהעצם הזאת יותר ארוכה. 7 מילימטר. ואז איך את יודעת אם זה באמת מהאגן או שהעצם פה? איזה מהבדיקות הראתה למדע? עוד פעם, אם זה יהיה מהגב, אז פה הנקודות האלו, הם היו פה, מתחת לברכיים, היו באותו אורך. גם ברכיים היו באותו אורך, פה. כי זה תלוי רק בעצם הזאת. לא יכול לגדל לשבע מילימטר. עכשיו, כל החלק העליון תלוי באגן. אם אגן מעוות, אז גם יכול להיות שוני באורך של הרגליים, אבל אז... זה לא עניין של האורך של העצם פה, אז אי אפשר לראות את זה בנקודות האלו. איפה רואים? אי אפשר לראות את זה... אלה אותו גובה? זה מה שאת אומרת, שאלה אותו גובה, אז העצם הזה? לא, אלו לא אותו גובה. לא אותו גובה. אלו לא אותו גובה, את רואה? זה
זאת אומרת שהעצם הוא... שזה יותר גבוה, שהיא נוגעת, אני מרגישה שזה יותר גבוה. אז זה לא בעיה של האגן, כאילו. זה לא בעיה שלה, זה בעיה של האורך של הרגליים. למה זה קורה? למה רגל אחד לא גדל? זה לא מהבית. יש הרבה אנשים כאלה. זה בעצם הזאת, זה אמור להיות שאלה באותו גובה. זה למה? אז עוד דקה, ממש עוד דקה. מה עשו לי שם? זה הרגל לא נגדל. יופי, עכשיו תדעי בבקשה. אם זה הבנו, פעם הבאה אנחנו נרשום את זה. כן. אוקיי, רגע, אז לא מדרסים, אז רק תוספת, תוספת כל הנעליים שיש לי, לא צריך להחליף את כל הגרדרובה. עכשיו, תראו, אנחנו נוסיף לה קצת תוספת מתחת לעקב, ותראו איך זה ישתנה את הסיפורט. ואיך לבדוק אם המדרסים טובים, אנחנו נדבר, עושים את הבדיקה של האגן, אוקיי, טוב, תצאו משם, אני רוצה להזמין את המקום. מדרסים הגבל? לא, הוא אמר לי אולפוס בקטנה מאוד, צריכה משהו בקטנה עדין. רגע, זה את רוצה בחוץ? כן. רגע, זה את רוצה בחוץ? עכשיו סליחה, בנות, דבר אחרון וכולם הולכות. אנחנו עושים ניסיון עם עולה. יופי. איזה רגל זה יפה אינפורמציה? זאת יותר מה? שמאלה קצרה. יופי. אז אני לוקחת כזאת תוספת ומוסיפה לה מתחת העקב. זה קצת יותר מדי? 7 מילימטר? אוקיי. יופי. זה נראה עכשיו. שימו לב על הכתפיים. שמוטות יותר. להפך. תורידי רגע שוב ונראה. תורידי לרצפה. מיד הכתף הזאת יורדת. ותמיד אני שאני בבוקר מסתכלת על עצמה, אני רואה שאני עקומה. טוב, אז תחזרי בחזרה לזה. כי הנה, עכשיו היא מראה לך... אוקיי. פחות, שנייה, אני מרגישה את זה. בסדר? עכשיו היא אימא הזה. תודה רבה. אוקיי, יש לך רק עקב אחד. מה צריך